אהלן, ברוכים הבאים לוובינר שלנו על ה-SME Instrument או ה-ESE Accelerator, כרגע יש איזה שני שמות. לי קוראים רותי פרידל, אני מ-ESERT, מנהלת המו"פ האירופי בישראל תחת הרשות לחדשנות, ובעצם אנחנו עוזרים לסטארט-אפים ישראלים להשיג מימון אירופי תחת תוכנית המו"פ האירופית הגדולה, הורייזן 2020. שמחה לפתוח את הוובינר הזה פה מהמשרדים החדשים שלנו של הרשות לחדשנות בירושלים הבירה. אז ברוכים הבאים ובואו נתחיל. נפתח את המצגת. אחלה. אוקיי, המצגת הזאת תהיה זמינה, אחר כך נוכל לשלוח לכם אותה לכל המשתתפים, וגם הוובינר הזה יהיה מוקלט. אז המצגת הזאת היא בעצם כלי עבודה, זאת לא מצגת עם תמונות של חתולים בזמן שאני מדברת, זה ממש מצגת שהיא כלי עזר בשביל אחר כך לעבוד על חומרי עזר לתוכנית ולהכיר אותה היטב. בעצם הוובינר הזה של השעה הזאת, יש לכם גם מקום ל-Q&A לשאלות בסוף, הוובינר ייקח בערך כשעה, ויכלול הצגה של תוכנית מימון אחת אירופית שפתוחה למשתתפים ישראלים, שקוראים לה ה-SME Instrument, או בשמה השני המתעדכן, EIC Accelerator. תכף נראה מה זה EIC, מה זה SME, נסביר את כל המושגים האלה, אבל זו תוכנית מימון לסטארט-אפים ישראלים, שבהם אתם יכולים להשיג מענק של 2.5 מיליון יורו, אז זה שווה, ובואו נתחיל. כל זה רק שקף ששם אותנו בקונטקסט, מי אנחנו ואיפה אנחנו נמצאים. אז בעצם אמרנו שאנחנו מ-ESERT, שזאת מנהלת המו"פ האירופי ברשות לחדשנות. הרשות לחדשנות זה בעצם הרשות הממשלתית שתומכת בחדשנות ובסטארט-אפים, מחליפה את משרד המדען הראשי במשרד הכלכלה, ואנחנו בעצם ב-ESERT במחלקה הבינלאומית של הרשות לחדשנות, אנחנו בעצם מחלקת אירופה בתוך הרשות לחדשנות, ואנחנו עוזרים לקדם השתתפות ישראלית בתוכנית המו"פ האירופית, הורייזן 2020, זו תוכנית מו"פ אירופית ענקית, עם תקציב של 80 מיליארד יורו שמשתרעת על פני 7 שנים, משנת 2014 עד שנת 2020, מכילה המון המון אפשרויות מימון. מה שאנחנו נציג פה היום זה טיפה אחת בים, זה מסלול מימון אחד, יש עוד הרבה, שבזה יש אותנו את ESERT לעזור להנגיש את המפלצת הבירוקרטית והמימונית הזאת לכם, הקהל הישראלי, לעזור לכם למצוא את הקול קורא המתאים, שירות המימון המתאימה, ולעזור לכם גם להגיש הצעה איכותית, כי זה מאוד מאוד תחרותי המענקים האירופאים האלה. אז זה בעצם הקונטקסט מי אנחנו ומה אנחנו, אמרתי, לי קוראים רותי, יש את שאר חברי הצוות נירית ולי, אנחנו בעצם מתעסקות בתוכניות האלה של מו"פ קרוב לשוק, אחת מהן זו תוכנית ה-SME Instrument, שהיא מאוד אטרקטיבית ומתאימה לסטארט-אפים בארץ. אז זה בעצם התוכנית שאנחנו נדבר עליה היום, המסלול מימון העיקרי, קוראים לו SME Instrument, זה, אמרתי שיהיה הסברים של כל הראשי תיבות הצבאיים האירופאים האלה, אז SME זה Small to Medium Size Enterprise, החברה קטנה עד בינונית, בעצם ההגדרה של האירופאים לחברה קטנה בינונית היא מאוד נדיבה, צריך להיות פחות מ-250 עובדים, צריך שיהיה עד 50 מיליון יורו במחזור. אלה שני ההגדרות שבעצם אנחנו אומרים שאנחנו חברה קטנה ולא חברה גדולה, נרחיב על זה קצת בהמשך, וכדי להיות אליג'יבילי להגיש לתוכנית, לא רק שאנחנו צריכים להיות SME, אנחנו צריכים להיות מאוגדים או במדינות האיחוד האירופי או במדינות נלוות. מדינה נלוות לתוכנית הורייזן 2020, זה בעצם כמו ישראל, מדינה שעשתה איזשהו הסכם עם האיחוד האירופי, כדי שהיא גם כן תהיה חלק מתוכנית המחקר הפיתוח הענקית הזאת, היא שילמה איזשהו כרטיס כניסה פיננסי, ואז בעצם היא יכולה להתחרות כמו חברה איטלקית, ספרדית, צרפתית, על הקולות קוראים, כאשר הזכייה היא על בסיס מצוינות, ולא משנה אם אתה ממדינת איחוד אירופי או ממדינה נלוות, כולם נמצאים באותו הפול של הכסף, כולם תורמים אליו, ואז הטוב ביותר מנצח. אז היות והקהל שהוזמן לפה הם סטארט-אפים ישראלים, כולנו לג'יבילים לגשת, כנראה שכולנו SME, או בחברות בארץ נכנסות להגדרה הזאת, אז אנחנו יכולים לגשת לתוכנית. המצגת הזאת
חשוב שהיא תהיה אצלכם, אנחנו נשלח אותה לכל המשתתפים, היא בנויה בצורה הבאה. בהתחלה נסביר קצת על התוכנית, מה זה ה-ISM Instrument או ה-EIC Accelerator, EIC זה בעצם ראשי תיבות של European Innovation Council, זה פשוט שם של מטריה אדמיניסטרטיבית לכמה אפיקי מימון. אקסלרטור, שמו כן הוא אקסלרטור, תכף נראה שבעצם התוכנית הזאת משמשת כסוג של אקסלרטור, כרגע יש לה שני שמות כי היא בדיוק בתקופת מעבר, אנחנו נרחיב על זה. אז אחרי שנציג את התוכנית, מה אפשרויות המימון? מה אפשר לקבל חוץ ממימון? כי אם זה אקסלרטור יש עוד דברים שמקבלים. איך בעצם עובדת האבלואציה? מה מחפשים? מה החזון? וכדומה, כל זה אנחנו נציג בעצם בהצגת התוכנית בחלק הראשון. אחר כך כמובן זה מאוד מעניין סטטיסטיקות, מה הסיכוי שלי לזכות, מה אחוז הצלחה האירופאי, אחוז הצלחה הישראלי. בסוף אם ככה אתם תראו אוקיי, זה מעניין אותי, זה תחרותי, זה קשה, איזה עזרה אתם ישראל, זה בתור ממשלת ישראל שרוצה שאני אשתתף ועסקה, מה אתם יכולים לתת לי? אז אנחנו נדבר טיפה על השירותים שישראל יכולה לתת בשביל לעזור לכם להגיש הצעה טובה. ובסוף אנחנו גם ניתן טעימה של חומר שאפשר לקרוא. בעצם בשביל לגשת לתוכנית, כפי שאנחנו נראה, צריך להתכונן, לקרוא חומר, לדבר בז'רגון האירופי, בשפה האירופאית, ובעצם לאסטרטגיות שהאירופאים רוצים להגשים, לכן צריך להכין שיעורי בית כמו שצריך, אז יש הרבה חומר להיעזר בו, כולו מרוכז באתר איסרד שלנו, יש פה לינקים במצגת שהם קליקבילים, שאתם תקבלו את המצגת, תוכלו להגיע לאתר שלנו ולגלוש שם ולקרוא את כל המידע במהירות, וגם להגיע לכל מיני סשני המשך שלנו, כמו למשל זה סשן שהוא, שהוא סוג של אינטרודקשן, ברמה יחסית בסיסית, אבל יש לנו גם פגישות ומפגשים לסדנאות לכתיבת הצעה טובה, וכדומה שאנחנו נרחיב עליהם בהמשך. אוקיי. אז אנחנו נתחיל לדבר על הצגה המהירה של, של התוכנית. מה זה ה-SME Instrument או ה-AIC Accelerator? כרגע המימון בתצורה הבאה הוא זה שקיים, זה הולך טיפה להשתדרג החל מסוף השנה, מאוקטובר 2019. אנחנו נראה מה קיים היום, שזה מה שנמצא עכשיו מולכם, ומה יהיה קיים מאוקטובר 2019. אז התוכנית הזאת, SME Instrument או ה-Accelerator, זה בעצם אמרנו תוכנית שהיא נותנת לא רק מימון, אלא ממש תוכנית אקסלרציה, בשביל סקייל-אפ לחברה מצוינת, שיש לה מוצר מאוד חדשני בשלב הפרוטוטייפ, האפטיפוס, שצריכה עוד איזו דחיפה אחרונה של שנתיים פלוס בערך, עד שהיא עושה סקייל-אפ, דבלופמנט, קלוס טו מרקט R&D, ומוכנה לשיווק ומסחור. היא מקבלת גם מימון החברה הזאת, והיא מקבלת גם שירותים נוספים, כמו קואוצ'ינג, כמו עזרה בהגעה ל... תערוכות, כנסים, נפגשים עם משקיעים נוספים וכדומה. אנחנו ישראלים, אכפת לנו מהכסף, בואו נדבר על שני אפיקי המימון שבעצם אפשר לקבל בהם כסף. זה הליפלט ההתחלתי של הנציבות האירופית, ואנחנו תכף ממש נצלול. אז אל תפחדו, זה בעצם יהיה הסבר יותר מעמיק עם מה שיש פה. אז אפשר לקבל כסף בשני צירים עיקריים כרגע, זה הולך טיפה להשתנות. פייז 1, זה מה שאתם רואים פה משמאל, זה אפיק מימון שנותן לנו 50,000 יורו, בשביל להשלים חורים בתוכנית עסקית ובגו טו מרקט סטרטג'י לאירופה עבור מוצר חדשני שיש לנו. אנחנו בעצם נקבל 50,000 יורו בשביל לעשות שיעורי בית במרכאות, בשביל לסגור פערים נוספים בביזנס פלן שלנו, למשל, אנחנו, יש לנו רעיון מאוד חדשני, אבל אנחנו צריכים לראות מה ה-IP strategy שלנו, אנחנו צריכים לבדוק את המתחרים, אנחנו רוצים לעשות הערכה על ה-willingness to pay של המוצר שלנו, אנחנו רוצים לעשות כל מיני סוגים של market analysis או design research, כל דבר שאנחנו צריכים לחקור, לפני שנתחיל ממש בפעולות הרטובות, בשביל לעשות את ה-development שנדרש, בשביל הפרוטוטייפ שלנו לקראת המסחור. אז בפייז 1 אתם רואים יש פה concept and feasibility study, המושג שלהם זה feasibility study, מקבלים 50,000 יורו עבור פרויקט שהוא יחסית קצר, משהו בין 3-6 חודשים, יכול להיות קצת יותר, ואנחנו בסוף מגישים לאיחוד האירופי מסמך word, feasibility study, קצר ולעניין. פייז 2 זה אפיק המימון המשמעותי יותר, שבו אנחנו יכולים לבקש מימון בין 0.5 מיליון ל-2.5 מיליון יורו,
זאת אומרת, פה יש עבודה רטובה, פה הכסף הולך לעבודה עם הידיים, של בעצם scale-up, development, close-to-market R&D, למוצר מאוד חדשני, מוצר יכול להיות גם שירות או תהליך או business model חדשני שאנחנו צריכים לפתח, אז בעצם אנחנו מקבלים את הכסף בשביל להביא אותו משלב האפטיפוס, עד השלב שהוא מוכן למסחור המוני גלובלי. מחפשים פה את היוניקורן הבא, מחפשים פה את החברה הטובה הבאה, מי שנמצא באור הזרקורים, זה לא רק הפרויקט המצוין או הטכנולוגיה המצוינת, אלא החברה שיכולה לעשות סקייל-אפ גלובלי למוצר שלה ולהמשיך למוצר הבא. מחפשים פה בעצם לא רק את הפרויקט המצוין, אלא את החברה המצוינת, אנחנו נרחיב את זה אחר כך, אבל עיקר בעצם SME אינסטרומנט זה בשביל לתמוך בצמיחה של חברות. האיחוד האירופי רואה שרוב הכלכלה שלו מתבססת על SME, שבשביל לצאת לגמרי מהמשבר הכלכלי שפקד אותה, הם צריכים להשקיע ב-SME, לגרום להם לצמוח מקטנים לגדולים, אז הם רוצים לעזור אולי בפרויקט של פייס 2 לאיזשהו מוצר אחד, אבל שיהיה עתיד שיתאים ל-growth strategy של החברה. אנחנו נדגיש את זה בהמשך, זה מאוד מאוד חשוב בכתיבת ההצעה. אז פה אנחנו עושים, אמרנו, פרויקט ארוך, עבודה עם הידיים, פה הפרויקט בערך הוא שנתיים, הפרויקט הקלאסי, ואנחנו בסוף בשאיפה נמצאים בשוק. אנחנו עושים כל מיני משימות של הפיתוח האחרון. תכף אנחנו נרחיב ונראה דוגמאות למה הן הפעולות שאפשר לעשות בפייס 1 או בפייס 2. בנוסף לשני אפיקי המימון הללו, אנחנו יכולים גם לקבל שירותי אקסלרציה עסקית, שזה אמרנו יכול להיות דברים כמו או קואוצ'ר עסקי שיבוא מאירופה ויעזור לנו בכל מיני אתגרים אסטרטגיים של החברה, שאנחנו נחליט, החברה תחליט, או שזה יהיה בעצם עזרה בהגעה לכל מיני תערוכות או כנסים, שבהם אנחנו נוכל לפתח לידים ופגישות פוטנציאליות בשביל שיווק. האיחוד האירופי רואה בזה בעצם smart money, כי יש פה בעצם גם מענק וגם עזרה שהיא לא מימונית, בהמשך גם יהיה אפשר לקבל equity, תכף נראה, ולכן זה איזשהו blending tool ו-smart money, והם רואים בזה גם בעצם עזרה די-ריסקינג בפני משקיעים פרטיים נוספים. רוצים שעוד השקעה פרטית תבוא בנוסף למענק, שלא תהיינה רק חברות שבעצם חיות על מענקים ממשלתיים, צריך להראות את אפשר לגייס עוד כסף במענק פרטי. אז זה מה שקיים עד עכשיו, זה קצת ישתנה באוקטובר. נשתנה לדבר הבא, רואים פה, כאילו האקסלרייטור זה השם הפרנזישן שככה זה הולך להתקרא, ולגמרי, ובעצם השינוי העיקרי שהולך להיכנס מהמועד באוקטובר, זה שאפשר יהיה לבקש 15 מיליון יורו אקוויטי בנוסף למענק. בעצם ה-SM Instruments זה בצורה של קול קורא פתוח, שיש לו בערך 4 מועדי הגשה בשנה, אנחנו נסתכל על כל המועדים בהמשך. כרגע בפייס 1 יש לנו עוד מועדים עד ספטמבר, בפייס 2 יש לנו מועדים 4 ב-2019 ועוד 4 ב-2020, אנחנו נראה פירוט עליהם אחר כך, ועד אוקטובר אנחנו יכולים לבקש את הכסף כמו שתיארתי קודם, והחל מאוקטובר 2019 אנחנו נוכל לבקש לא רק את המענק של 2.5 מיליון יורו, אלא גם נוכל לבקש equity של עד 15 מיליון יורו. זה כרגע לא ממוסלל, לא ממוצע, ייכנס באוקטובר, כמו שאתם רואים פה. will be operational from the last cut-off of this year. Okay. לפני שנתחיל להיכנס לפעולות שאפשר לקבל עבורן כסף לפייס 1 או לפייס 2, אין דוגמאות לביזנס אקסלריישן סרוויסס בעצם. כשנגיד אתם סטארט-אפ בתחום התחבורה, אז הנציבות האירופית יכולה לעזור לכם להגיע למפגשים עם BMW, או אם אתם סטארט-אפ בתחום הרפואי, בטרייד פיירס, האיחוד האירופי יכול להגיע, לעזור לכם להקים בוט במדיקה. אז בעצם זה יכול לתת לכם עוד עזרה שהיא שווה הרבה מאוד כסף בעצם, בשביל להבטיח מספור מפתח. הטרייד פיירס האלה הם לא רק באירופי, אלא גם מחוץ, כי בעצם הם רוצים לראות SME עם רצון לצמוח גם מחוץ לאירופה, להיות גלובליים, מחפשים את היוניקורן הבא, את החברה המצוינת הבאה, עם high growth potential. מאוד מאוד חשוב להבין את זה, הם לא רוצים לממן טכנולוגיות מצוינות במגדל השן, הם רוצים שיהיו פה חברות קטנות שיהפכו לחברות גדולות, אתם צריך מן הסתם, אירופה זה אומנם מרכז העולם, אבל צריך לצאת החוצה, אז
גם יש trade fairs באפריקה, באסיה, וההסתכלות היא גם לשם. אבל גם, קודם כל אירופה, יש פה איזשהו עניין של רגישות שצריך להיות רלוונטיים לאירופה, ואז גם כן בחוץ. אוקיי, עכשיו אנחנו נגיד לתוך בעצם הפייזים, איך שהם קיימים היום. אז בפייז 1 יש לנו עוד שני מועדים, יש לנו במאי ובספטמבר, המענקון הקטן הזה של ה-50,000 יורו, אז בשביל מה אנחנו מקבלים אותו? אנחנו מקבלים אותו לפרויקט של בערך 6 חודשים, שאמרנו שאנחנו בעצם עושים סוג של שיעורי בית, כותבים מסמך וורד, אנחנו עושים feasibility study, בשביל תארים שהם commercial, financial או scientific, אנחנו צריכים לעשות roadmap לclinical trials, אנחנו רוצים לבחון את ה-end users involvement שלנו, מבחינת commercial, אם הם ירצו לשלם על המוצר שלנו במחיר הזה והזה, אז אנחנו בודקים, אנחנו באים עם initial business plan, ויוצאים עם validated business plan, זאת הכוונה בעצם ב-closing gaps, אז אנחנו עושים business idea, conception and planning, אנחנו, אלה למשל דוגמאות של פעולות שאפשר לחקור במהלך פייז 1, עושים כל מיני סוגים של risk assessment, כל סוג של market research, user involvement, עם רגולציה מאוד מאוד חשוב, כי הרי אנחנו מוכוונים אירופה, כל המענק הזה בעצם הרוב הוא על EU taxpayers money, צריך לעשות אימפקט על השוק האירופי, אז אנחנו נצטרך לחקור את זה שאנחנו תואמים לרגולציה האירופית, שאנחנו compliant לכל מה שצריך, אם זה GDPR, אם זה Medical Device Regulations וכדומה. IPR מאוד חשוב, הם לא רוצים לראות שאנחנו דורכים על IP של מישהו אחר, זה יכול להיות barrier מאוד חשוב לקראת מסחור. אז למשל בפייז 1 אנחנו יכולים לבקש כסף בשביל לעשות Freedom to Operate Check, שאנחנו לא דורכים על IP של מישהו אחר, ואז בפייז 2 אנחנו כבר נהיה מוכנים עם זה ונגיד יאללה, עכשיו אתם יכולים לתת לי את הכסף בסקייל-אפ ודבלופמנט, עשיתי את כל השיעורי בית, בדקתי שאני לא דורך על IP של אחרים, אני מוכן. אפשר לחפש פרטנר סרצ' וכדומה, כל דבר שהוא בעצם פיזיביליטי, אמרנו אנחנו יוצאים, אנחנו לא באים קלולסים, אנחנו באים initial business plan, אני יודע שיש לי 6 מתחרים, אני עוד צריך לבדוק גלובלית אם יש לי עוד, בשביל זה אני צריך לעשות market analysis מאוד רציני, בסוף אני יוצא עם 12 מתחרים, אז אנחנו באים עם איזשהו רעיון וסוגרים את הגאפס לקראת phase 2, או לקראת באמת זה שאנחנו עושים exploration ל-innovation concept שלנו. למשל דברים שאפשר בסוף לתת עם הבנה בפייז 1, אתה מבין טוב יותר את ה-client need, את ה-competitors, את ה-IPR וכדומה. בפייז 2, אז זה יראה ב-grand component, אנחנו כרגע לא מדברים על ה-equity component שכאמור יהיה ממוצע רק מאוקטובר. אז המענק, אפשר לבקש אותו תלוי פרויקט בין 0.5 מיליון יורו ל-2.5 מיליון יורו, כמובן, כל פרויקט צריך לבקש בול מה שהוא צריך. אנחנו מדברים על בערך פרויקט של 2 שנים, ב-70% מימון, תכף נראה מה זה אומר. ואמרנו שפה זה בשביל עבודה רטובה, אז אנחנו בעצם לוקחים איזשהו innovation concept, מוצר מאוד חדשני בשלב הארטיפוס, תכף נראה מה זה אומר. במטרה, בסופו של דבר, להוציא אותו לשיווק, שאני אהיה במסחור מוצלח, בצורה שתהיה תואמת לסגת צמיחה של החברה. כמו שאמרנו, הם מחפשים פה הרבה את הטים ואת החברה, ואת החבר'ה שעושים את זה. בסוף, ואנחנו נדבר על האבלואציה, ונראה שהאבלואציה בפייסטו צריך להגיע לבריסל, ואז הם מסתכלים בעיניים על הטים שיוציא את זה החוצה, שיקבל את ה-2.5 מיליון יורו, לראות האם הם קייפבל להוציא את המוצר החדשני הזה לשוק, ואחר כך לצמוח, לייצר עוד מקומות עבודה, ולהחזיק את החברה, ושתהיה חברה גדולה יותר, שתהיה פה עוד 5, 10, 20 שנה, ותייצר מקומות עבודה במדינות הנלוות ובאירופה. אז פה אנחנו בעצם בפייס 2 עושים business plan, execution, demonstration וcommercialization. אלה דוגמאות לפעולות שאפשר לבקש מימון מימון ועשייה של פייס 2. אנחנו עושים piloting בעצם, כל מיני סוגים של trials, prototyping, ולידציה, large scale demonstration, אנחנו עושים scale-up, בעצם production lines, performance verification, אנחנו בעצם יכולים לעשות ניסויים גדולים אצל תאגידים, שבשאיפה יהיו אחר כך הקסטמרס הראשונים שלנו. כל העניינים האלה, ה-commercialization activity, זה last push לפני מסחור. המטרה היא למצוא את היוניקורן הבא, תכף נראה, הם רוצים high potential growth companies, ולהתמסחר. אנחנו רוצים את החברה המצוינת,
שתגדל ותמסחר את החדשנות הדיסרפטית שלה. שוב, במילים של הנציבות האירופית, מי צריך לגשת? אז SMEs שצריכים, שהם מחפשים לגשת לתוכנית, הם SMEs שיש להם מוצר שהוא קרוב לשוק, אנחנו תכף נראה מה זה אומר קרוב לשוק, על פי יש להם סולם שהם מודדים שלבים בפיתוח. בשלב הפיתוח שהם מרפררים אליו, זה prototype demonstrated in relevant environment, זה אף טיפול שצריך להיות מנוסה איכשהו בסביבה רלוונטית, זה בנוגע לפייס 2, לכסף הגדול, זאת אומרת, אם אנחנו נמצאים בשלב מאוד מוקדם, לפני POC, טכנולוגי ראשוני של המוצר שלנו, אנחנו עדיין מחבקים אותו במעבדה ולא הראינו אותו לאף אחד, אז זה עדיין שלב קצת מוקדם מדי ל-SMEs, זאת אומרת, פייס 2, הם מחפשים כאמור את ה-close to market R&D, ושאיפה לקחת מאף טיפוס למספור. זה מושג קצת אפור אף טיפוס, ומושג קצת אפור relevant environment, זה תלוי איך מציגים את זה, וזה בגדול מה שהם מחפשים, דברים שהם קרובים לשוק, across borders, כי אנחנו מחפשים הרי את היוניקורן הבא, ואנחנו, בשביל להיות יוניקורן צריך לא רק לשווק במדינה שלך, ולא רק ביבשת שלך, אלא בעצם בכל העולם. זה כמובן השאיפה, אי אפשר ביום אחד להפוך ליוניקורן, אי אפשר ביום אחד לשווק לכל העולם, אבל זאת צריכה להיות האמביציה שהם מחפשים. כמובן יש פה איזושהי רגישות, שמצד אחד אנחנו ישראל ואנחנו חברים בתוכנית, ומצד שני אנחנו לא פיזית באירופה, וצריך להראות רלוונטיות לאירופה, מוכוונות לשוק האירופי, ותוך כדי לשמור על האיזון ולהיות רגיש שאנחנו רלוונטיים לאירופה, אבל גם רוצים להיות בשוק הגלובלי. זאת אומרת, אם אתם, המוצר שלכם הוא מוכוון קודם כל לשוק האמריקאי, אתם medical device ואתם רק רצים קודם על FDA וכדומה, זה כנראה יהיה הצעה קצת פחות טובה לאירופאים, כי הם מחפשים השפעה גדולה על השוק האירופי. אז צריך להשיג גם CE, גם FDA, לשווק אולי קודם באירופה ואז לצאת החוצה. לדבר ביורו על השוק האירופי, על pain points אירופאים, שהם גם נכונים לשוק הגלובלי, אבל ככה לשמר את האיזון של בין להיות מאוד מוכוון לשוק האירופי, לבין להיות across borders וגלובלי בו זמני. צריך להיות high growth, אמרנו, בשביל בעצם צמיחה של חברות, הכלי הזה, למה הוא נקרא SME instrument accelerator, זה לעזור ל-SMEs. זה לא רק לשווק טכנולוגיות מצוינות, זה לעזור לצמיחה של SMEs. אנחנו בעולם ה-disruptive innovation, החדשנות המשבשת ולא החדשנות האינקרמנטלית, תכף נראה את ההגדרות שלהם, אבל הם רוצים למצוא את החדשנויות הכי טובות באירופה, של החברות הכי טובות באירופה. זאת אומרת, אנחנו לא יממנו שיפור קטן, incremental or improvement, הם יחפשו משהו שהוא disruptive, beyond state of the art, market creating innovation, אנחנו צריכים לראות שהמוצר שלנו מתאים להגדרות האלה, יוצר שווקים חדשים ומשבש לגמרי את הצורה שנהוגה היום בשוק שלנו. אנחנו צריכים להיות scalable, שזאת אומרת, אנחנו צריך לשכנע את האיחוד האירופי, שאנחנו נהיה מסוגלים לעשות שיווק המוני, שאולי עכשיו יש לנו פרוטוטייפ גדול ומגושם אצלנו במעבדה, אבל אנחנו נהיה מוכנים לעשות מיניאטוריזציה, אנחנו נוכל להקים production lines יעילים ובמחירים זולים ואטרקטיביים, בעצם שאנחנו נהיה scalable, יכול להיות שיש לנו חדשנות נהדרת, אבל אולי לא תתאים לשיווק בכל אירופה, אלא אני אוכל לייצר רק 4 יחידות ביום לכמה קליינטים בישראל. צריך להראות את זה, ובעצם המימון של Phase 2 הולך בדיוק לדבלופמנט, סקיילה ודברים כאלה. ואנחנו צריכים להיות with a prototype, שזה קשור ל-close to market, זה הדרישה לסף בפיתוח כשאנחנו ניגשים ל-Phase 2. Phase 1 לא קיים הסף הזה בפיתוח, אבל דה פקטו הרבה חברות שניגשות קודם ל-Phase 1 או גם ל-Phase 1, הם גם כן בשלבים יחסית מאוחרים, כי בשביל לעשות business plan לאירופה ו-go-to-market strategy, אתה אמור לדעת בגדול איזה שוק אתה רוצה לפרוץ, אז אתה גם כן בשלבים שהם לא מאוד מקדמים. על הדברים האלה למטה דיברנו, הם רואים את זה בעצם כעזרה של לחצות את ה-value of this לקראת ה-commercialization. קצת שקופיות בעצם שמראות לנו על החזון ועל המטרה של האיחוד האירופי מאחורי התוכנית. למה הם בכלל יצרו את ה-SME instrument, וחשוב להבין את זה ולהיכנס לראש את זה, שאנחנו כותבים את ההצעה, וכשאנחנו נבוא לרעיון בבריסל ונציג את זה לשופטים בבריסל, חשוב לזכור את הדברים האלה, ולהציג את הנרטיב שלנו בצורה שתהיה appealing ומשכנעת לאירופאים, למה שהם רוצים למצוא.
זה מאוד תחרותי, אז זה לא מספיק להיות חברה מצוינת עם מוצר מצוין, צריך להגיש את זה, לכתוב את זה ולארוז את זה בצורה מאוד מסוימת. למשל, רואים פה את מועדה, שהוא בעצם נציב החדשנות, שר החדשנות, אומר, אולי ל-Europe has excellent science, זאת אומרת, באקדמיה אולי אנחנו חזקים, אבל אנחנו, אין לנו מספיק disruptive market creating innovation, ו-innovation פה זאת אומרת תעשייה. אנחנו ברוכים כמדינת הסטארט-אפ, אבל אירופה היא קצת פחות כזאת, גם מבחינת סטארט-אפ וגם מבחינת מימון פרטי של VC. אז מה שהם צריכים, to translate the best ideas into the best jobs, בגלל זה יש פה גם דגש על צמיחה של SMEs והסתירת מקומות עבודה כתוצאה מהחדשנות. זה מה שהם מנסים למצוא. הם רוצים, כשהם מחפשים market creating innovation, אז נותנים פה דוגמאות על הדברים שהם מחפשים, כמו למשל cloud או GPS, אלה דוגמאות ל-market creating innovation, דברים שעשו לגמרי disruption, זה קצת מגושם למצוא את זה ככה, ברור, שלא, אתה לא בא תוך שנייה ומציע טוב, אני רוצה להקים את האינטרנט, אבל זה העולם של disruptive innovation, וכמו שאתם רואים, the challenge to make Europe the global leader in innovation, חשוב יהיה להציג בעצם את האימפקט על אירופה, החדשנות שלי תוכל להיות משווקת כמוצר אירופאי, אני אצר שותפי פעולה עם שותפים אירופאים, וככה בעצם החדשנות שלי, הישראלית, תעזור למצב את אירופה כ-global leader in innovation, אלה הדברים שהם מחפשים. תהיה לכם את ההגדרה הזאת שמגדירה בעצם מה זה breakthrough innovation ו-disruptive innovation, מול incremental שאת זה אנחנו לא מחפשים בתוכנית הזאת, ואלה עוד שקפים שדוגמאים שמראים מה הם מחפשים, אבל הם מראים לנו שרוב החברות הגדולות שצומחות באופן מהיר, הם מסין וארצות הברית, הם רוצים למצוא את החברות האלה באירופה, וכשאני אומרת אירופה אני גם מתכוונת למדינות הנלוות שחברות בתוכנית הורייזן 2020, אז הם בעצם רוצים למצוא את החברות שצומחות מהר, והם רוצים למטה, אתם רואים EU leadership in the next wave of innovation, הם רוצים more innovations that create new markets, הם רוצים scaled up companies, חברות גדולות, רוצים עוד private sector investors, לנו יש הרבה VCs בישראל, הם משפחות, צריך להראות איך משלבים גם מימון פרטי עם המענק הממשלתי, להם יש פחות יזמות שוב באופן יחסי למה שקורה בישראל, אז הם רוצים לתמוך ביזמים בחברות שלהם, ולעשות את התמיכה הזאת שתהיה אטרקטיבית ליזמים. אז אלה הדברים שהם מחפשים, זה החזון מאחורי SMEים, זאת אומרת, שרים את המזוכים. אז כרגע, וככה, זאת אומרת, במכניזם שנמצא עד אוקטובר 2019, יצטרף עוד שלב אחד, תכף נראה. אז כרגע, גם בפייס 1, גם בפייס 2, בעצם עושים לנו remote evaluation, אנחנו כותבים הצעה, מגישים אותה דרך אתר, דרך פורטל ההנגשות האירופי, ובודקים את ההצעה מרחוק, את המסמך שהגשנו על פי שלושה קריטריונים. Excellence, Impact ו-Implementation. Excellence זה בעצם בדיקה של החדשנות שלנו, המצוינות שלנו, שאנחנו beyond state of the art, שאנחנו הכי טובים מבחינת המתחרים, אפילו פה יש אלמנט של שוק, זה לא מספיק שאנחנו טכנולוגיה נהדרת, אלא להראות שהמוצר שלנו הוא הכי אטרקטיבי, מול מוצרים אחרים שיכולים להיות מתחרים. אז פה בעצם תהיה בדיקה של ה-state of the art solution שלנו, ב-Implementation זה בעצם יהיה capacity to execute וה-team שלנו, שאנחנו בעצם, יש לנו את כל האנשים שרלוונטיים להוציא את הדבר האמביציוני הזה לפועל, שאנחנו לא רק חבורה של מהנדסים, או רק חבורה של אנשי שיווק, יש לנו את הטים המגוון שנדרש למשימות המגוונות של הפרויקט, ואימפקט שזה בעצם החלק הכי חשוב, זה אומר השפעה גם על החברה וגם על השוק. השפעה על החברה זה אומר, אנחנו פה נהיה חברה קטנה, אבל אנחנו נצמח לחברה גדולה, יהיה לנו יותר רווחים, יהיה לנו יותר מקומות עבודה, אנחנו נעשה שיתופי פעולה בינלאומיים, נעזור לשיווק של חדשנות מתוך אירופה, זה מצד אחד על החברה, זה יעזור לחברה ויפתח אותה, מצד שני, איך זה בעצם יהיה, מה יהיה הבנפיץ לשוק האירופאי, אנחנו נפתור בעיה שכרגע אין לה מענה בשוק האירופאי, לנו יש medical device ראשון מסוגו שיכול להציל מיליוני חולים באירופה מדי שנה, אנחנו יכולים לחסוך לאירופה, עלויות כאלה וכאלה בשנה לבתי חולים וכדומה. זאת אומרת, יהיה לנו אימפקט, יהיה לנו השפעה גדולה גם על החברה וגם על השוק האירופי. כמובן, אנחנו גם רלוונטי, אמרנו, גלובלית, בעדינות וברגישות. כרגע האימפקט הוא הכי חשוב, הוא 50%. באוקטובר זה יהיה כנראה שליש, שליש, שליש.
אבל זה מאוד מאוד חשוב להראות, ה-SM אינסטרומנט אמרנו, לא רוצה לממן רק טכנולוגיות טובות במגדל השן, אלא טכנולוגיות שהשוק משווע עליהן, מוצרים שהשוק משווע עליהן, זה לא מספיק שהטכנולוגיה היא נהדרת, צריך להיות willingness to pay, צריך להיות סדורות גבוהה למספור, צריך להיות בשאיפה איזשהו letter of intent, מקסטומר, מקורפורט, ממישהו שלא letter of intent, אבל איזשהו הוכחה שהשוק רוצה, שיש willingness to pay, willingness to use, ובגלל זה האימפקט, שזה בעצם הכניסה לשוק, והאפקטים על החברה והשוק, זה החלק הכי חשוב. אנחנו ישראלים קצת פחות טובים בו, אנחנו צריכים להשקיע. אפשר לקבל ציון עד 15, נותנים מ-0 עד 5, ואחר כך רק בפייס 2 צריך להגיע לרעיונות בבריסל. אנחנו נרחיב על זה קצת אחר כך. זה כרגע, זאת אומרת, התצורה, פייס 1 רק בדיקה מרחוק על פי הקריטריונים האלה, פייס 2 בדיקה מרחוק פלוס רעיון. מאוקטובר 2019 בעצם, אנחנו רואים פה, יצטרף עוד איזשהו אלמנט לאקוויטי. מי שימשיך לבקש גרנט, אז הוא יעבור אותו, את אותו המשלבים שהרגע פירטנו, ומי שיבקש גם אקוויטי יעבור איזשהו due diligence על, על ידי special purpose vehicle, על ידי איזושהי קרן שהאיחוד האירופי תקים שתיתן את האקוויטי. מה שמסומן פה באדום זה משהו שיהיה ממוצע אחר כך באוקטובר. אוקיי, עכשיו אנחנו נדבר טיפה על בעצם תכלל, אמרנו סף בשלב בפיתוח בשביל להגיש לפייס 2, זה prototype demonstrated relevant environment, איזשהו הפטיפוס שמוסע בסביבה הרלוונטית. זה בעצם המושגים של האירופאים למדוד שלבים בפיתוח. אז הנה הסולם שלהם, מאחד עד תשע, מקונספט ורעיון ועד שהמוצר פשוט ונמצא בצורה מסחרית. ובעצם TRL 6 זה השלב שבו אנחנו מתחילים לנסות את המוצר שלנו איפשהו בחוץ. Relevant environment זה אומר לא לחבק אותו במעבדה, אלא להיות איפשהו בסביבה שהוא בסוף המוצר יהיה אמור לפעול בה. אם אנחנו עושים איזשהו סופטוור, זאת אומרת ש-TRL 6 יהיה, שאנחנו מנסים אותו באלפא בטא, עם לקוחות ראשונים, ניסיונים ראשונים, בעולם המדיקל, Relevant environment אומר סביבה של בני אדם. אז אם אנחנו עשינו pre-clinical trials בהתחלה in the lab, אז זה בעצם יהיה על חיות, זה לא רלוונט אינביירומנט, מדיקל דווייס שלנו ילך לבני אדם, CRL 6 בתחום הבריאות יהיה על סף ניסויים בבני אדם, או בתחילת הדברים האלה. אז זה, כמובן זה קצת אפור, ולפעמים יש מוצרים שיש להם כמה רכיבים וכדומה, אבל בגדול זה הרעיון שהם מחפשים לראות, שהם רוצים להתחיל לממן דברים שהם על verge of market acceptance, שמתחילים לנסות אותם והשוק רוצה אותם, וזה מאוד חשוב להוכיח. כרגע אפשר לבקש את המענק בפייס 2, מ-TRL 6 עד TRL 9, מאוקטובר 2019, שייכנס גם אלמנט האקוויטי, המענק יהיה ל-TRL 6 עד TRL 8, והאקוויטי יהיה לפעולות מעל TRL 8 של הצמיחה, TRL 8-9 של המסחור והצמיחה. ואמרנו בפייז 1, שקיים עד ספטמבר 2019, כרגע אין דרישה לסף בפיתוח, אפשר להיות ב-TRL גם מוקדם יותר מ-6. זה עוד דרך שמראה לנו את הטכנולוגי readiness level, שמראה ש-6 זה בדיוק מתחיל ב-working prototype, market acceptance, ואז שאנחנו הולכים לקראת scale-up, ולידציה, כדי שנהיה מוכנים ל-market readiness. בגלל זה הרבה פרויקטים של phase 2, זה פרויקטים של piloting, יש לנו את הפרוטוטייפ, עכשיו אנחנו צריכים להתחיל לנסות אותו ב-large scale, ב-real testing, אצל תאגידים גדולים, אצל ניסויים קליניים מבתי חולים, וכדומה לקראת שיווק של תרופה או מכשור רפואי. נחזור ל-SME definition, אמרנו שהוא מאוד נדיב, שאתה צריך לפחות מ-250 איש ופחות מ-50 מיליון יורו, יש עוד כמה דברים שצריך לקחת בחשבון. שני הפרמטרים האלה הם באמת שני הפרמטרים שמחליטים אם אתה SME או לא, הסטאפ הדקאונט, כמה אנשים אנחנו, 1, 2, 300, או מה המחזור שלנו, זה ה-financial cap, אבל צריך לקחת בחשבון גם את ההחזקות. כי אם אתם למשל חברה קטנה שמוחזק על ידי חברת ענק, נגיד אתם מוחזקים על ידי שטראוס, אתם מוחזקים על ידי אורבוטק, יש שם יותר מ-250 עובדים, אז חברה כזאת שמוחזקת 100% על ידי חברה ענקית לא תחשב SME. בגלל זה יש איזשהם הפרדות בין Autonomous Enterprise, Partner Enterprise ו-Linked Enterprise. אם אנחנו מוחזקים, לא משנה על ידי מי, אבל פחות מ-25%, אנחנו מה שנקרא Enterprise Autonomy, ולכן לא משנה מי המחזיקים שלנו, אנחנו SME ומחשיבים רק את הדאטה שלנו בשני הפרמטרים האלה. אבל אם מישהו מחזיק בנו בין 25% ל-50%,
אנחנו מה שנקרא partner enterprise, ואז שאנחנו מחשבים את שני הפרמטרים האלה, לראות אם אנחנו SME, פחות מ-250 ופחות מ-50 מיליון, אנחנו נצטרך לחשב יחסית למחזיק שלנו גם את הדאטה שלהם. ואז יכול להיות אולי שלא נצא SME, אם אנחנו מוחזקים מעל 50%, נגיד איזה שטראוס, אז אנחנו נחשב linked enterprise, וכשנחשב את שני הפרמטרים האלה, את ה-step headcount ואת ה-turnover, נצטרך להחשיב ב-100% גם את החבר'ה של שטראוס. אז נגיד אני 3 אנשים, אמרת בת של שטראוס, שטראוס זה עוד, לא יודעת כמה, 1,000 אנשים, ואז בעצם אני צריך לעשות 1,000+2, אז אני כבר לא אהיה SME. צריך לקחת בחשבון את ההחזקות, ואגב, לא משנה מאיפה ההחזקות, גם אם חברת האם היא אמריקאית, בצורך העניין, אם היא SME וביחד היא SME, אז אין עם זה שום בעיה, ההחזקות לא חייבות להיות פה או באירופה, אבל פעילות כלכלית ואיגוד ורישום, כמובן חייב להיות במדינות נלוות או בישראל. זה מסובך, קצת יותר מהחמש שניות שאני מקדישה לזה פה, בגלל זה האיחוד האירופי יוציא באופן מאוד concise את ה-SME definition שהוא רק 100 עמודים, ויש להם כתובת מייל יהודית פה למטה שאתם יכולים לראות לשאלות על ה-SME, אם יש ספק, אין ספק, כדאי לברר, ויש פה גם את הלינק לעשות SME self-assessment, מה שנקרא על יבש, אתם יכולים לעשות את זה שם, לראות, לבדוק אם אתם SME כן או לא, אתם יכולים לתת fake name, אתם יכולים לקרוא לזה רותי, אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים, לבדוק אם אתם SME או לא. אם יש לכם מבנה החזקות שמעלה בכם תהיות, תעשו את ה-SME self-assessment בלינק הזה, תראו אם אתם SME או לא. לפני שמגישים לפורטל האירופי, חייבים לעשות את המבחן הזה, כי בעצם רק SME יכולים לגשת לכל הקורא הזה. זה מינס צ'קליסט, יהיה לכם את זה אחר כך לקרוא. הם מחפשים, אמרנו, חברות שיש שוק למוצר שלהם, שיש מי שישלם עבורו, שהחברה מכירה את המתחרים שלה, יש לה לאן לצמוח, היא תגיע למספור, היא high risk, high potential, אבל יודעת to mitigate the risks, הרבה מילות מפתח וקונספטים שהם יחפשו, באופן תעשייתי, אז כדאי להיכנס בדיוק לז'רגון שהם מחפשים, לעשות את זה קל, ואתם תוכלו להסתכל על זה אחר כך. עוד כמה נקודות, בדרך כלל מגישים SME אחד ולא יותר, מאוקטובר 2019 אפשר יהיה רק אחד, כרגע יש לנו כמה זוכים ישראלים שהגישו שני SMEs ביחד, שוב, רק עד אוקטובר זה יהיה אפשרי. לא דיברנו בכלל על נושאים, כי הכל הוא בוטום אפ, בעצם כל הנושאים קבילים, ואפשר לבחור את האבלואטורים על פי מילות מפתח, ואם אתם אינטרדיסציפלינריים ונוגעים בכמה, נושאים, כדאי לבחור את המילים מילות מפתח הנישתיות ביותר, ובעצם ככה להגיע לאבלואטורים הרלוונטיים ביותר. אפשר לגשת קודם לפייס 1 ואז לפייס 2, אנחנו רואים שזה מגדיל את הסיכויים, אפשר, אם אתם מוכנים עם כל הביזנס פלן, אפשר לגשת מיד לפייס 2. אמרנו, Europe is looking for unicorns, קצת מגושם, אבל פוטנציאל צמיחה גבוה. כל הבדיקה היא דרך עיניים של משקיעים פרטיים לכאורה. הם מחפשים פה, זה לא אנשי הבירוקרטיה האירופית שבודקים לכם את ההצעות, אלא פרילנסרים מהשוק הפרטי הרבה פעמים שבודקים את ההצעות. כל הצעה נבדקת ב-remote evaluation הזה, 4 בודקים פרטיים שהנציבות האירופית שולחת את זה להם, לפחות 2 מעולם הביזנס והפייננס, ושניים אחרים יכולים להיות יותר טכנולוגיים ומוכווני הפן המדעי, ולכן הכתיבה היא צריכה להיות כבר יותר שיווקית וטכנית, וגם אחר כך ברעיון בבריסל יהיו אנשי VCs או כל מיני משקיעים בחדשנות שיסתכלו אם יש דתים וה-capacity to execute, והמענק הוא בעצם אלמנט המענק, אנחנו אומרים על 2.5 מיליון יורו, הוא ללא דילול, ב-70% מימון ועוד 25% תקורה. אז מה זה אומר? זה בערך נראה ככה, המימון הוא מאוד מאוד נדיב, כי בעצם הוא with no strings attached, ויש שם 70% מענק, ויש 25% תקורה על הוצאות ישירות, הרבה פעמים SMEs מוציאים לקבלנות משנה, איזשהו יצור של רכיב וכדומה, ואז על זה לא מקבלים תקורה, אבל מקבלים תקורה נדיבה על כל ההוצאות הישירות, למשל, דוגמה, אם יש לנו הוצאות ישירות של פרויקט, העסקה של מהנדסים, נסיעה לדיבור עם שותפים, קניית ציוד, 100 יורו, אנחנו מוצאים לקבלנות משנה יצור מסוים 50 יורו, אנחנו נקבל תקורה על ההוצאות הישירות שלנו, זה 25 מתוך 100, זה 25 יורו, ה-overall budget שלנו יהיה 175, ומתוך זה בעצם ייגזר לנו 70%. אז אם יש לנו פרויקט כמעט ללא קבלנות משנה, אנחנו יכולים להגיע לכמעט 90% מימון
של הפרויקט שלנו, כאמור, ללא דילול, ללא רויאלטיז, ללא כל הסדר שהוא באלמנט המענק. אפליקציה לפייס 1 היא בערך 10 עמודים, בפועל זה קצת יוצא יותר עם אנקסיס, ולפייס 2 עם 30 עמודים, זה גם קצת יוצא יותר כשמוסיפים את הקורות חיים ו-LOIs בסוף, אבל זאת אומרת, זו אפליקציה שמיועדת ל-SMEs קצרה ולעניין. פייס 2 אמרנו בשיפוץ מכיל גם רעיון פנים ופנים, בפייס 1 לא. בהתחלה יש remote evaluation שבו ניתן חציון, בארבעה אבלואטורים שבודקים, ואז אחר כך הנציבות האירופית מזמינה לבריסל עד פי 2 מהחברות שהם יכולים לממן. אז אם אתם מוזמנים לבריסל, יש לכם כבר כמעט, זה 50-50 אם אתם זוכים, צריך להכין את המצגת לבריסל מראש, כשאתם מגישים כבר את ההצעה, כדאי מאוד, כדי שלא תמצאו את עצמכם עם הודעה שאתם צריכים להגיע לבריסל בעוד שבוע ולא תהיו מוכנים, תכף נראה את התאריכים. אמרנו, מקבלים גם קואוצ'ינג בנוסף למימון, פייס 1 מקבל 3 ימים, פייס 2 12, ומתוך ה-15 נקודות שבעצם מנקדים ב-remote evaluation, בשביל להיות eligible for funding, צריך לקבל 113, בפועל התחרות קשה, צריך הרבה מה-13. 13.88 בשביל להתקרא לבריסל 13.9, וההבדל מ-13.2 ל-13.8 הוא תהומי. דדליינים, אוקיי, אז בפייס 1 אמרנו, יש לנו עוד שני דדליינים, ב-7 במאי וב-5 בספטמבר, ואז פייס 1 נסתגר, יש עוד שתי הזדמנויות. פייס 2, יש לנו עוד דדליין מחר, בהצלחה לכל מי שניגש, אחר כך ביוני, שאלה יהיו השני דדליינים עם האלמנט של המענק בלבד, ומאוקטובר זה יפתח גם למה שנקרא blended finance ולאפשרות ה-equity. כמו שאתם רואים, השבוע רעיונות בבריסל לפייס 2, הכל מפורסם מראש, ככה שתצטרכו לחסום את השבוע הזה אם אתם מגישים לפייס 2. אז מי שמגיש באפריל, שבוע רעיונות הוא במאי, ואפשר לקבל הודעה של משהו כמו שבוע לפני. צריך להיות מוכנים. ולחסום את השבוע הזה, ואם יש בר מצווה, אם יש יום העצמאות, אין מה לעשות, צריך להיות מוכנים להגיע ביום ובזמן שייקבע לרעיון בבריסל. התקציב עולה, וכך גם ההזדמנות וגם התחרות. 2018 היה קצת פחות מ-500, 2019 היה 550, 2020 הולך להיות 600. בגדול עוד עכשיו, פר קאט-אוף היה לנו בערך 250 זוכים, במועד הגשה, ובפייס 2 בין 50 ל-70 זוכים. אמרנו, יש את זה 4 פעמים בשנה, אפשר להגיש שוב ושוב, אין בעיה, הרבה משפרים עד שהם זוכים. סטטיסטיקות, אנחנו רואים שהמענק הממוצע הוא בערך 1.6 לפייס 2, אפשר לבקש 2.5, אבל לא מבקשים מה שלא צריך. אחוז ההצלחה בפייס 1 כתוב פה 8%, הוא קצת עלה, תכף נראה, ובפייס 2 4.8%, במות תחרותי הוא קצת ירד, תכף נראה. וגם אנחנו רואים פה בסטטיסטיקות שמי שניגש דרך פייס 1, זה עוזר לו להצליח בפייס 2. גם כי הוא באמת מסיים את הביזנס פלן, וגם כי הוא מקבל קואוצ'ינג, וגם כי הוא נכנס לז'רגון של האיחוד האירופי, זה אפשרי, אך לא חובה. אז מי שרוצה לנסות, יש עוד שני מועדים הנוספים של הפייס 1, באמצעותו לסגור את הביזנס פלן. סטטיסטיקות נוספות, אנחנו רואים שזה מאוד מתאים לחברות סטארט-אפ, זה לא נקרא סטארט-אפ אינסטרומנט, אבל יכולות לגשת חברות עם מחירות, בלי מחברות, אבל אנחנו רואים שהרבה מאוד מהזוכים הם מיקרו-קמפני, זאת אומרת חברות עם פחות מ-10 עובדים, שוב, זה יכול להיות גם יותר, ו-20% הם גם pre-revenue, ואנחנו רואים שהמרבית הזוכים, מה שנקרא ב-project to project space, זאת אומרת שהם מתחילים לנסות את המוצר שלהם בשטח עם לקוחות, אז זה הכי טוב, זה מה שנקרא, זה ה-TRL6, הם מתחילים עם לקוח אלפא בטא כבר להתחיל לרחח, ואז צריך את המימון בשביל הפוש הגדול של הסקיילה והדבלופמנט. אז מרבית הזוכים הם שם בפייס 2. ישראל, כרגע אנחנו בערך ב-8% של הצליחה מתוך הגשה הישראלית, זה בסדר, באיסלנד הם מאוד יעילים, כי מתוך שתי הגשות עם זוכה אחד, אז זה נהדר. יש לנו לאן להשתפר, בואו נסתכל קצת על מספרים. מספרים אבסולוטיים של זוכים, אז כשאתם רואים, התוכנית קיימת מ-2014, ואנחנו גדלים, טפו, יש גידול במספר הזוכים, גם בפייס 1, גם בפייס 2, שאנחנו מאוד מקווים שהוא ימשיך. אז ב-2014 התחלנו עם בערך 11 זוכים בפייס 1, 2018 סיימנו עם 75 זוכים. חברות זוכות בפייס 1, בארבעה מועדים. בפייס 2 התחלנו עם 5-6 זוכים,
במועדים של השנים הראשונות, ואז ב-2017 היינו 13 חברות זוכות, בארבעה מועדים, ב-2018 כבר סיימנו עם 17 חברות זוכות, עכשיו במועד הראשון של 2019 היינו 7 חברות זוכות בפייס 2, אז אנחנו מקווים שזה ימשיך ויגדל. אז זה מאוד קשה ותחרותי, אפשר לזכות. עכשיו אתם שואלים מספרים אבסולוטיים, מה עם אחוזים? בואו נסתכל על אחוזים, אחוזי הצלחה. מבחינת מספרים של הגשות, אנחנו רואים בפייס 1 שיש קצת מעל 2,000 הגשות במועד, בערך 4 מועדים בשנה, ופייס 2 קצת פחות מ-2,000 הגשות במועד. אחוז הצלחה האירופאי לפייס 1 הוא עומד בין 10% ל-12%, אחוז הצלחה בפייס 1 ב-2018, ואנחנו, כמו שאתם רואים בירוק פה, תמיד היינו מעל, אחוז הצלחה הישראלי תמיד היה מעל, לפעמים 15%, לפעמים אפילו כמעט 19%, אתם רואים פה 27%, היה לנו בערך 100 הגשות ישראליות במועד, מתוכן לפעמים היה לנו 20 פלוס סוכים, זה הרבה מאוד בפייס 1. ובפייס 2 אנחנו איפשהו עם אחוז ההצלחה האירופי, שנמצא בערך בסביבות ה-4%, כמו שאתם רואים 3.6-3.7, ואנחנו פעם מעל, פעם מתחת, אז אנחנו בערך ביחד איתו. אנחנו גם כן בסביבות ה-4% הצלחה בפייס 2, זאת אומרת שמתוך 100 הגשות ישראליות במועד של פייס 2 יכולות להיות 4 זוכות ישראליות, זה מאוד תחרותי. לפעמים אנחנו קצת יותר, לפעמים מתוך 100 הגשות ישראליות 8 זוכות, לפעמים אנחנו קצת פחות, אבל כן, זה בהחלט תחרותי, אז צריך להתכונן בהתאם. אפשר לראות פה את הסטטיסטיקות לכל שנת 2018 שעברה, אז אם אתם רואים פה בישראל, כל השנה היו לנו בכמעט 400 הגשות בפייס 1, 380, מתוכם אמרנו נבחרו 75, אחוז הצלחה כולל של 20% בשנה, או מקום שני אחרי שווייץ, אחוז הצלחה בפייס 1. ואילו בפייס 2 אפשר לראות שהיה לנו טיפ לפחות הגשות, 360 הגשות כמעט, מתוכן לראיון היו 23, מתוכן באמת 16 עברו, 16 פרויקטים עם 17 זוכים, 17 חברות, אחוז הצלחה שלנו פה, אתם רואים, הוא עומד על 4, שזה אחוז הצלחה הממוצע האירופאי. אנחנו יכולים בעצם לעזור לשפר את, את אחוז הצלחה, ולא רק את אחוז הצלחה, את כמות הזוכים. אז אנחנו גם רוצים להפיץ את האפשרות האימון הזאת לקהלי היעד המתאימים, זאת אחת המטרות של הוובינר הזה. להראות לכם, יש פה הזדמנות מימון טובה, שאולי לא הכרתם קודם, שווה להגיש. אנחנו רוצים גם להגדיל את כמות ההגשות, שעדיין לא ממצה את הפוטנציאל שלה בישראל, וגם את האיכות של ההגשות, כי אמרנו, זה מאוד תחרותי. מה אנחנו יכולים לעשות בשביל להגדיל את איכות ההגשות? דברים שאנחנו יכולים בשביל לעזור לכם להגיש הצעה איכותית. כי אמרנו, זה לא מספיק שהחברה תהיה מצוינת, צריך שההצעה והרעיון בבריסל יעברו בצורה אפילינג לאוזן האירופאי. אז אנחנו גם עושים, המצגת הזאת הציגה בגדול את התוכנית, אבל יש לנו עוד סשנים שמסבירים לעומק יותר, איך לכתוב הצעה טובה, ואז בעצם יש צלילה לעומק לתוך שלושת חלקי ההצעה, ה-Excellence Impact ב-Implementation, למשל הבאה בתור שלנו ב-29 לרביעי פה, במשרדנו בירושלים, וזה נותן בעצם הסתכלות טובה על איך נראית הצעה טובה, עם דוגמאות. יש לנו בדיקה מקדמית שהיא בחינה, אנחנו קוראים לה רטים, שבעצם אם אתם מוכנים עם ההצעה שלכם חודש לפני הדדליין האירופאי, מינימום חודש, אתם יכולים לשלוח אותה אלינו, ואנחנו נשלח אותה לבדיקה מעמיקה אצל בודק טכנולוגי של הרשות, שיש לו גם עיניים הורייזניות, יוכל להסתכל על זה מבחינת עיניים אירופאיות, ולעזור לתת טיפים על אריזה, הצעה, איך ההצעה כתובה, וכדומה, הוא לא בעצם ישפוט את ההצעה בעצמו, אלא ייתן טיפים איך לכתוב אותה טוב יותר, ולהציג את הנרטיב שלכם טוב יותר. זה כמובן חינם בשבילכם, חודש לפני, להגיש לנו במייל. יש לנו את מסלול 37, אנחנו רואים שהרבה חברות שניגשות למענק הזה, הן עושות איזשהו outsourcing לכתיבה ונעזרות ביועץ חיצוני, בין אם הוא ישראלי או אירופאי, ולכן אנחנו הקמנו לאחרונה את מסלול 37, שיכול לתת לכם, החברות הסטארט-אפ וחברות ה-R&D, מענק של עד 30,000 שקל, בשביל להיעזר ביועץ לכתוב הצעה לפייס 2. זה לפייס 2 בלבד ולא לפייס 1. אז יש פה לינק שבעצם הולך לנהלים ולתפסים שמגישים לרשות החדשנות, אז מגישים אלינו את הבקשה, ואנחנו יכולים לתת, לאחרי שזה עובר ועדה, לראות שהכל בסדר, ולתת את המענק ולעזור לכם לכתוב את הבקשה מיועץ. והאתר שלנו מכיל את כל הטוב ואת כל המידע שצריך בשביל להיכנס לשפה ולז'רגון של ה-SM Instrument,
יש שם גם חומר כמו annotated template, טופס מבואר לטופס שצריך להגיש, יש שם מדריכים לקראת הפיץ' בבריסל, זה מאוד חשוב, מוגדר וכתוב פה באדום, וובינארים מוקלטים, כמו שקורה עכשיו, עשינו וובינארים עם זוכים ישראלים בתוכנית הסמי, עם אבלואטורים ישראלים, יש לנו גם חלק מהבודקים הבינלאומיים ברמות אבלואיישן ובראיונות אל הבודקים ישראלים. אנחנו לקחנו אותם, דיברנו איתם, שאלנו אותם שאלות איזה טיפים צריך לתת לישראלים כדי לזכות, והכל מוקלט ונמצא באתר באופן נגיש בעברית. אין החכם לומד מניסיונם של אחרים, כדאי לראות את זה, חלק מהוובינארים האלה, הזוכים הישראלים ממש מראים את ההצעות הזוכות שלהם, האבלואטורים מספרים מה הם מחפשים כשהם בודקים הצעה, שווה מאוד לשבת לראות את המספר וובינארים המצומצם הזה, ולקבל ממש ממקור ראשון פידבק על איך להצליח. יש עוד הרבה מאוד מקורות מידע, לגשת לתוכנית הזאת בצורה מיטבית כדי לזכות בתחרות זה commitment ו-investment of time, אז יש פה עוד כמה לינקים שתוכלו לעזר בהם, כמו הגייד של האיחוד האירופי לאפליקנטס, annotated grant agreement, להסתכל באתר של האיחוד האירופי על התוכנית, יש פה לינק לשאול שאלות, research inquiry service, באמת יש הרבה מאוד חומר שניגשים, כדאי מאוד להכין שיעורי בית מראש. אפשר לקבל אוריינטציה מאוד טובה לפרויקטים שזכו משני אתרים, אחד מהם זה ה-SME Instrument Data Hub משמאל, בעצם מפה אינטראקטיבית של כל הזוכים ב-SME Instrument, גם בפייס 1, גם בפייס 2, אפשר לעשות שם סינונים חכמים על פי מדינה, למשל כל הזוכים מישראל, אפשר לעשות שם סינונים חכמים על פי מילות מפתח, לראות אם מישהו זכה בעבר ב-Developing Drugs או בתחבורה וכדומה, ובעצם פה אפשר לראות את האבסטרקט של כל חברה, אבסטרקט הוא פאבלישבל, ואת התקציב שהיא ביקשה לפרויקטים, זה פייסטו ממש אפשר לראות כמה כסף הם ביקשו, מתי זה מתחיל, מתי זה נגמר, ממש אפשר להבין טוב מאוד על פי האבסטרקטים את סוג הפרויקטים שזוכים, ואת סוג הפעולות שבגדול הם יעשו בפרויקט. שווה מאוד לקבל אוריינטציה מזה. הקורדיס פה, האתר מימין, זה אתר שמפרט מעבר לאבסטרקט, כל מיני publishable deliverables של פרויקטים זוכים. אפשר למשל על חלק מה... כל מיני חברות שסיימו פייז 1, לקרוא את הסאמרי של ה-feasibility study, שהם כתבו בשביל לפרסם, או deliverables שהיה צריך to publish a report about them בפייז 2, אפשר לקרוא על פרויקטים שהם כבר בתהליך או הסתיימו, ואז אפשר לקבל ממש אוריינטציה מאוד טובה עם פרויקטים שצחו בעבר, מאוד מאוד מומלץ כדי לראות מול מי אתם בערך, מה סוג המתחרים או המגישים האחרים. זהו, זה השקף בעצם כמעט אחרון, זה מראה לנו את המטריה האדמיניסטרטיבית של ה-SME Instrument EIC Accelerator, ובעצם לתוכנית העל קוראים European Innovation Council, אמרנו שרוצה למצוא את החדשנויות הכי טובות באירופה, הטכנולוגיות הכי טובות באירופה, על כל סולם ה-TRL, ה-Technology Readiness Level, יש תוכניות כמו FET, FET Open, FET Proactive, שקוראים להם Future Emerging Technology, שאמורים למצוא טכנולוגיות ומחקרים מאוד רחוקים מהשוק ופורצי דרך, ויש תוכניות כמו SME Instrument או Fast Track to Innovation, שזו תוכנית מאוד דומה גם כן, אבל לא ניגשים אליה לבד, אלא במעגדון תעשייתי קטן. תוכניות כאלו כמו SME ו-FTI אמורות לממן R&D שהוא קרוב לשוק, ב-TRLים גבוהים, 6 ומעלה, ואפשר גם בהמשך, אמרנו, לקבל Soft Blending עם Equity, לממן גם צמיחה, אז כל התוכניות האלה תחת ה-European Innovation Council, זה בעצם בכלל ה-SME, זה טיפה אחת בים מתוך אפשרויות המימון תחת הורייזן 2020, תוכנית המו"פ האירופית הגדולה שישראל חברה בה, ובגלל זה ESERD, בעצם הגוף שלנו, ה-Israel European R&D Directorate, מחולק למחלקות תמטיות, שכל אחת מהן אחראית על תוכנית עבודה מסוימת בעזרה לקהל הישראלי לגשת לתוכנית העבודה המסוימת הזאת. אם להצטרף למאגד או לכל קורא תמטי אירופאי, גם יכול לעניין אתכם, תסתכלו באתר ESERD, ב-Our Team, תסתכלו למי ב-ESERD אחראי על התחום שבו אתם עוסקים, ותוכלו לפנות ולשאול על אפשרויות מימון נוספות. יש לנו גם הצגות חודשיות ב-ESERD על הורייזן 2020 באופן כללי, שלא רק מתמקדות כמו שאנחנו התמקדנו על תוכנית אחת, על ה-SME, הן מספרות יותר בכלליות איזה אפשרויות מימון יש.
אז גם זאת אפשרות. זאת אומרת, ה-SM Instrument זה באמת טיפה קטנה, קטנטנה של 3 מיליארד יורו מתוך ה-80 מיליארד יורו. זהו בגדול, זה של המחלקתנו שמתפקת ב-SM Instrument ובתוכניות מימון אחרות שהן קרובות לשוק. למייל זה smi@fti.org.il. מוזמנים לשלוח לנו שאלות, להיות בקשר לסשנים נוספים. תודה שהקשבתם ועברתם את כל השעה הזאת. יש לנו שאלות? לא, אין לנו שאלות, אז אנחנו כמעט נסיים פה. נעביר את השרביט ללי. שלום לכולם, באמת תודה שהצטרפתם אלינו בוובינר, אז מי שלא מכיר, אני לי כהן, ואני עובדת עם רותי בצוות ביחד עם מירי. רק רציתי לחדד משהו לגבי כמה שאלות שאלו על המסלולים של הרשות. שימו לב שאכן מדובר פה על מימון אירופאי, מימון שמגיע תחת תוכנית הורייזן 2020, אך הרשות היא כן מעורבת בכך שכפי שרותי הסבירה, היא נותנת כסף לתוכנית בשביל שהגופים הישראלים יוכלו להשתתף. משמע, אתם בתור החברה שמגישה צריכה לשים לב, אם אתם מגישים למסלולים של רשות החדשנות, של המדען הראשי, לראות שאין איזושהי הגבלה במסלול ברשות. אני אתן שתי דוגמאות, למשל מסלול תנופה, לא ניתן לגשת למסלול תנופה ברשות החדשנות, ובמקביל למסלולי הורייזן. לעומת זאת יש מסלול כמו מסלול הפיילוטים של זירת צמיחה, שבו ניתן גם לבצע פרויקט במסלול הפיילוטים, וגם לבצע פרויקט תחת הורייזן. מה שכן צריך לשים לב זה שאין מימון כפול, כלומר אתם לא מקבלים כסף גם מהורייזן וגם מהרשות על אותו כוח אדם, ציוד, חומרים וכוח אדם. אז תודה רבה שהשתתפתם איתנו בוובינר, אתם מוזמנים לדבר איתנו לכל שאלה, נושא, מידע נוסף. אני בסוף החודש אעביר הדרכה לגבי איך כותבים הצעה טובה, אז אם אתם מתחילים בתהליך אני ממליצה להצטרף או לפחות ליצור איתנו קשר לקבל את כל החומרים, ושיהיה המשך שבוע נעים. להתראות.